ערב טוב, כל מי שצופה בזמן אמת ולמי שצופה בהקלטה. קודם כל ניקח נשימה עמוקה, נאסוף רגע את היום, היום שהיה, שבוע שהיה, ונביא את עצמנו לחוץ ברגע הזה, כאן ועכשיו. זה מה שבעצם יש לנו וזה הכי ממשי לנו. נשימה מחזירה אותנו לרגע הזה. מי שלא התפנה מההמולה של היום, אז אפשר רגע להתפנות, לשבת במקום סגור, להתכנס. וואו, איזה סופות שאנחנו חווים בחוץ, ממש צונאמי. יש איזה מין מנעד כזה של רגשות, אני יכולה כמה דקות להרגיש שמחה ממשהו, וברגע אחד אני יכולה לחוות עצב נוראי, פחד גדול, ממש כמו באיזה מטוטלת כזו. והמטרה של המדיטציה היא להחזיר את המטוטלת רגע לאמצע, לתנועות עדינות יותר, קטנות יותר. לא הגסות הזו שבאים אלינו עכשיו, הרגשות הפנימיים שלנו במין תך אותנו. אפשר ככה לאט לאט להתכנס לתנוחת הישיבה. אני אזכיר למי שלא הקשיב, אתמול אנחנו נתיישב או בישיבה מזרחית, או בישיבה על כיסא עם רגליים מונחות על הקרקע, גב זקוף. המטרה שלנו להתחבר לאמצע שלנו, לעוגן שלנו, לאיזון, כי כל כך מהר אפשר להיטלטל. זה מזל שיש לנו את היכולת הזו לעצור רגע ולנשום. זו זכות מאוד מאוד גדולה. אתמול העמקנו במדיטציית ריכוז, בה אנחנו בעצם סופרים את הנשימות מ-1 עד 10 ומ-10 עד 1. ואמרנו שמדיטציית ריכוז היא הכנה למיינדפולנס, מדיטציה של תשומת לב. היא מאפשרת לנו לאמן את המוח להתמקד במשהו אחד, כי כולנו רגילים להיות בכל כך הרבה בבת אחת, גם לבשל, גם להקשיב לילדים, גם לשמוע חדשות. כמה אפשר שנייה לעצור ולמקד את התודעה שלנו במשהו אחד? זה אימון. אנחנו לא מורגלים לשקט. שקט לפעמים מפחיד אותנו. זה מה שקורה לנו הרבה פעמים בשעמום.
כמו ריק, כמו ואקום, והרבה פעמים אנחנו נבהלים מהמקום הזה, והנה פה אנחנו יוזמים אותו, אנחנו ממש רוצים רגע להכניס שקט לתוך התודעה המוצפת שלנו, לנמרצות הזו של המוח, המתח והחרדה, הם יומיומיים, והגוף לא בנוי להיות במתח לאורך כל כך הרבה זמן. אנחנו דרוכים. אז זו ההזדמנות שלנו רגע לעצור ולהרפות, לשחרר. מה שיוצא זה בסדר, פתאום משתחרר בכי, אז בואו ניתן לו. לא נשפוט אותו, לא נחשוב עליו מחשבות, לא נזדהה איתו, זה פשוט הדרך של הגוף להכניס תנועה, הרגש. בכי זה דבר נפלא, אנחנו מחזיקים את עצמנו כל כך חזק ליד הילדים, לא לבכות, ליד חברים, ליד... אבל רגע, אנחנו כאן, פשוט להיות בכאן ועכשיו, והמדיטציה היא אמצעי להביא את התודעה שלנו לרגע הזה, כי התודעה שלנו בדרך כלל נעה על ציר הזמן, או שאנחנו חושבים על מה שהיה, או שאנחנו בדאגה איומה למה שיהיה. אבל כאן ועכשיו זה רגע כזה מזוקק, שאנחנו בסדר, ואפשר שנייה להרפות. וההרפאיה הזו כל כך חשובה, כי אפילו כשאנחנו ישנים אנחנו לא באמת מרפים. אז עכשיו אנחנו רגע מניחים את כל השק העצום הזה שנקרא עבר, וכל השק העצום עוד יותר שנקרא עתיד, שגם כך אין לנו שליטה עליו. אנחנו כאן. לשמור את הגב זקוף, והידיים או אוחזות אחת השנייה, או מונחות על הברכיים. בעיניים כדאי שיהיו עצומות, כדי שנוכל להפנות את המבט פנימה. וכבר אפשר להתחיל להרגיש את התדר קצת יותר רגוע, קצת יותר שקט. וגם בתוך השקט אני בסדר. את המדיטציה הזו אנחנו נתחיל בשלוש נשימות עמוקות, ממש בתוך הבטן. צאי מהאף,
ועוד נשימה עמוקה לתוך הבטן. כמה יוצא לנו במהלך היום לקחת נשימות עמוקות, לנצל את מלוא נפח הריאות, ולאט לאט אנחנו יכולים לעבור לנשימה טבעית, ורק להיות בתשומת לב לנשימה. אוויר נכנס, אוויר יוצא, כך בסיסי, אוויר נכנס, אוויר יוצא. אפשר להרגיש איך האיברים נעשים רפואיים יותר ויותר, כאילו אנחנו שוקעים למטה. מצד שני, העוד גב שואף למעלה. אולי אפשר לחשוב על זה כמו על החיבור בין האדמה לשמיים, לרוח. ואנחנו האיזון שבין השניים. והנשימה כל הזמן מחזיקה את האיזון הזה בין האדמה, הרוח, אפשר להתחיל לספור את הנשימות מ-1 עד 10, 10 עד 1. אני רק אזכיר שאין הצלחה במדיטציה. עצם זה שהתכנסנו כאן לתרגול, זו כבר הצלחה. שפינינו באופן יזום את כמה רגעים האלה, קטנים ככל שיהיו, אבל משמעותיים. אז אם באות מחשבות תוך כדי הספירה, לשים לב שפתאום נסחפתי, ולהחזיר את הפוקוס לספירה. שאיפה, שאיפה, 1. שאיפה, שאיפה, 2.
בשלב הזה שאנחנו בתוך התדר הזה, יכולים לחשוב כל מי שזקוק עכשיו להגנה שלנו, לאהבה שלנו, ממש אפשר לשלוח לו אור, לדמיין שהאור הזה עוטף אותו ומגן עליו, שומר. בכוונה, זו הדרך שלנו להשפיע, במיוחד כשעולה דאגה, אז במקום להתרכז בדאגה ובמחשבות השליליות שמלוות אותה, להפוך את הדאגה הזו להשפעה, פשוט לשלוח אור. אפשר לאט לאט להחזיר את התודעה לכאן ועכשיו, לאט לאט לפקוח עיניים. המדיטציה הפשוטה הזו יכולה להיעשות בכל רגע שאנחנו מרגישים פתאום שמפלס המתח עולה עלינו. אז נחזיר את עצמנו לכמה דקות של השקטה. במהלך הספירה ישבנו ממש בין 3 ל-4 דקות. מקווה בעזרת השם שבשבוע הבא אנחנו נתחיל לתרגל גם בבוקר, אבל מי שרוצה כבר להתחיל לתרגל היא מוזמנת ממש להתעורר ולעשות, לפתוח את הבוקר שלה במדיטציה 3 דקות, 4 דקות, כל זמן נחשב, וזה משפיע על כל המשך היום. אנחנו נתראה מחר ב8 בערב, ואני ממש ממליצה להמשיך לתרגל, גם כשלא עולים שידור, ולהמשיך להשפיע ולעשות טוב, להרבות טוב בעולם, והכוח שלנו. מאחלת לכולם לילה טוב, שינה טובה. נתראה מחר. תודה. לילה טוב. תודה